כולם ברוכים הבאים לעוד סרטון של סיפורים מהחיים. אני כבר מתנצל מראש אם אתם תשמעו אותי מפהק בסרטון הזה, אני פשוט ישנתי צהריים. אז האמת שאין לי, אני לא כל כך יודע איך לקרוא לזה, לסיפור הזה. זה סיפור שהוא מתפרס על במשך כמה סיפורים שאני אספר אותם עכשיו, כאילו, בסרטון הזה. אז אולי זה יצא סרטון ארוך מהרגיל, אבל זה יותר watch time בשבילכם, כדי לברוח מאח קטן או משהו כזה, לא יודע מה שאתם עושים. אז אז בואו נתחיל. בעצם, פעם, אז בואו נתחיל אותך. פעם אחת הלכתי עם איזה, עם סבא וסבתא שלי, בני דודים שלי, בנות דודות שלי, לחוף הים. עכשיו זה נראה לי אחד מהפעמים הראשונים שנשומעים על זה שיש לי בני דודים. אז בואו אני אסביר לכם את העץ משפחה השנייה. יש לי את סבתא שלי ואת סבא שלי, אוקיי? מצד של אבא. מצד של אמא אין כלום. ואז יש לי את דוד שלי מצד אבא, שהוא בן 50 ומשהו, הוא כמה שנים יותר גדול מאבא שלי. אז יש את אבא שלי, ואז יש את האחות הקטנה שלו, דודה שלי, שהיא אמא של שתי הבנות דודות המפורסמות. אז אחרי זה יש את הבני דודים, שיש את זה, את הבן דוד הכי גדול, שהוא עוד מעט בן 30 כבר, ואז אחריו יש בן גדול, בן דוד בן 25, ואחריו יש בן דוד בן זה, ב-21. אז כן, ואז יש אותי, אחותי הקטנה, לא, אז יש אותי, בת דודה שלי הגדולה, אחותי הקטנה, ובת דודה שלי הקטנה. אז זה, ומהצד של, של המשפחה יש רק את דוד שלי, שהוא מתנהג כמו ילד קטן רוב הזמן. היום נסעתי איתו באוטו, והאימא שלי ליטרלי דיברה אליו כמו ילד קטן, וזה המצחיק. אני בחוטי כעסה לא לצחוק עליו. אז כן. אז בעצם אני, סבא וסבתא שלי, ודוד שלי, דוד ודודה שלי, והילדים שלהם, נסענו לזה, לצימר. עכשיו, מי שלא מכיר את צימר רמות, זה לא רמות, משהו, לא יודע איך קוראים צימר הזה. זה בצפון, זה על שפת הכנרת, ממש כאילו, אתה יוצא מהצימר, 20 מטר אתה בכנרת, וכן, אז כל התחיל שלקחתי את בנו הדודות שלי לג'ימבורי. שיש שם ג'ימבורי, מי יודע מה, היה איזה מגלצ'ה קטנה, איזה סולם קטן, ובריכת כדורים, אלוהים ישמור. כן, אז בעצם, הגיע לשם עוד איזה משפחה, ולאחותי קטנה ולבדודה שלי לא נראה לי שהיה אכפת להם, אז הייתי צריכה לשבת שם בקטע מוזר עם האימא. עכשיו, להזכיר לכם, אני אז הייתי בן איזה 7, אוקיי? בת דודה שלי הייתה בת, הייתה בת 5, אחותי הקטנה הייתה בת 4, והבדודה השנייה שלי הייתה בת 3, והם צחקו שם. והייתי צריך איכשהו לראה האור וזה. כל הזמן האימא שם פשוט ניסתה לחפש איפה המבוגר, כאילו אני לא הייתי מספיק מבוגר בשבילה. כן, למרות שהרבה, אני מובחן מבוגר לגילי, מה שאומר שנגיד אם תדבר איתי אני כנראה לא ישמע כמו ילד בגילי שבדרך כלל יצא כל יום לכדורגל או משהו כזה. אז בעצם, והמשפחה כאילו חיפשה מבוגר וזה, ואז הילדה שלהם באה אליי, ואומרת לי כזה, שלום, אתה רוצה לשחק? והיא הייתה בערך בגיל שלי. עכשיו, בגלל שאתה ילד קטן, ואתה לא כזה, בנים, בנות, אז שיחקתי איתה, ולמען האמת היה נחמד. אוי, לא. אתם אפילו לא יודעים איזה טעות עשיתי. קיצר היה לה אח קטן שכל הזמן רצה, שכל הזמן ניסה לשחק עם אחותי הקטנה ובדודה שלי, אבל היא לא רצתה את זה, הם לא רצו לשחק איתו. וכן, אתם כבר יודעים מה בדודה שלי ואחותי אמא קטנה עושים למישהו שהם לא אוהבים. דרך אגב, אם תשאל אותם לגבי זה, הם לא הזכרו שום דבר כי הם היו בנות 4. כן. אז כן, הם נשכו אותו, כי בואו, בני 4 עושים דברים של בני 4.
כן, אז... אז בעצם, האימא, שהיא הייתה קרן לאללה, פשוט התחילה לצעוק עליי, כאילו, חשבתי שאת מחפשת מבוגר, ופתאום, כשהילד שלך ננשך על ידי בת דודה שלי, the bite of 87, את פאקינג צועקת עליי, בואי, אני לא שומר על הילדות האלה, למרות שאני כן, אז כזה, אתה רואה פה עוד מישהו מבוגר? לא, נכון, אתה הכי מבוגר פה, והם פה איתך. איך את יודעת שהם איתי? ואז אמרתי לה, איך את יודעת שהם איתי? שנייה אחרי זה אחותי הקטנה הייתה כזה, היי, יונתן, משהו קרה. וזה, אז היא כזה, אז איך את היא מכירה את השם שלך? אז כן, זה היה די אל. התחילה לצעוק עליי. אז, ואחרי... כמה ימים אחרי זה, לא כמה, יום אחרי זה, הלכנו לחדר אוכל. אז כן, סליחה על הקטיעה, פשוט הייתי צריך לשירותים. אז כן, יום אחרי זה, אני הולך לזה, לחדר אוכל של הצימר הזה. ולפי מה שאני זוכר, האוכל שלהם היה די אחלה. וזה... ואני צריך לראות את אותה אימא ואת אותו ילדים כאילו עוברים לעדינו והילדה אמרה לי שלום, אז רוצה שלא גר ואז כאילו אבא שלי אז אבא שלי ובן דוד שלי סתכלו עליי כזה ילד בן 7, אני אפילו לא יודע אפילו לא הבנתי מה הם רצו ממני אז כן בעצם אז הם ישבו שולחן לידינו והמשכנו לדבר פתאום כזה האימא אומרת לי אתם יודעים שהילדים שלכם נשכו את הבת שלי אז כזה כאילו אבא שלי מסתכל עליה אבא שלי ודוד שלי מסתכלים עליה רגע זה מה את רוצה כאילו אנחנו לא מכירים אותך אתמול הוא היא והיא דרך אגב היא בכלל לא לא זה, לא הצביעה על המקומות הנכונים כי היא הצביעה על בת דודה שלי ועל אחותי הקטנה ואחותי הקטנה כאילו באמצע שהיא הולכת על כמה ואחר השירותים ושהיא חזרה היא הצביעה עליה עוד פעם אז כאילו ברא כנראה שכאילו אני יודע שאת לא ממציאה את זה אבל לפחות היא עקבית אז כאילו כן אז כזה לא מה זה ממש כזה נו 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 למה זה למה נשכת אותה וזה והכי גרוע הוא פשוט ישב שם ונתן לזה להיות ואז כאילו אמרתי לא אני לא אני ישבתי שם דיברתי עם הבת שלך ואז הילד שלך ננשך מה אני אגיד ואז כזה זה סבתא שלי שאלה אותנו למה כל זה קרה כי רק שתדעו, באותו הזמן סבתא שלי לקחה אותנו לג'ימבורי ויצאה איתנו בג'ימבורי רק היא הלכה לשתות קפה אז היא השאירה אותנו לבד וכן, אחותי הקטנה והילד הקטן הושמד על ידי זה כאילו הם הגיעו אז אחותי הקטנה שרה אותו אז יצאנו וראינו סבתא שלי חוזרת עם הקפה אז כן, אז היא שואלת מתי זה כל זה קרה אז הספרנו לה אז הנישו את אחותי הקטנה אבל זה עוד כלום לעומת מה שהאישה הזאת הולכת לעשות קיצר נקרא לה הקרן, אוקיי? אז הקרן אז קיצר, קצת אחרי זה זה היה בבוקר, אכלנו אחת בוקר שם בצהריים אנחנו נכנסנו לכנרת התחלנו לשחות בכנרת והיה כיף היה מאוד עמוק שם ושנרקלתי על כל מיני עצות כאלה זה היה מגניב ופתאום אני רואה את הידיי ושוב פעם התחלנו לשחק והתחלנו לשחות אחד אחרי השני והיה איזה כאילו חוט כזה שהיה קשור לרצפה אז התחלנו למשוך בו עד שהגענו לקרקעית והתחלנו לחות בקרקעית ואז האמא היא פשוט לוקחת אותי דוחפת אותי עם הבת שלה והיא אמרתי אל תתקרב לבת שלי אתם היצורים שאתם זה כאילו די העליב אותי כאילו אני לא עשיתי לילדה הזאת כלום כאילו די היינו חברים ואז אני, אחותי הקטנה, ובן דוד שלי שהראיה איתנו וראה מה קורה שם, עד אגב זה הבן דוד הצעיר, כשהוא מבוגר ממני רק ב9 שנים בערך, החלטנו לנקום.
אז ראינו את הצימר שלהם. עכשיו, בן דוד שלי אז ידע להכין סליים, מאקונומיקה וכאלה, ואז החלטנו שבת דודה שלי תתגנב לאזור של המצעים והחיבוס, תגנוב אקונומיקה ותחזיר תגנוב אקונומיקה ותביא את זה לבן דוד שלי. בינתיים היה שם בג'ימבורי מפיינת יצירה כזאת שהיה בדבק, אז אני הלכתי לשדוד את הדבק. אני יודע איך ראיתי את האימא מסתכלת על הפשוט כזה, ואמרה לי, למה אתה עוד פעם מסתכל? אני כאן נכנסת לג'ימבורי. אני פשוט נכנסתי לג'ימבורי ולשים אליה לב ולקחתי את הדבק וברחתי משם. אז כאילו, עם הדבק, האקונומיקה ועוד כמה דברים שבן דוד שלי יביא מהבית, הצלחנו ליצור כמות מסחרית לסליים, ועשינו סליים, וכל הכניסה שלהם הפכה להיות ביצת סליים אחת גדולה. והפרצוף לאישה הזאת שהיא חזרה מהג'ימבורי היה פשוט מדהים. אז כן, לייק סאב. סטר שלו היום באזור הצהריים לא היה סרטונים, פשוט ישנתי. לא ישנתי טוב בלילה כי הטלפון שלי עשה סוויסיידינג, אז זה הדיג אותי. אז כן, ונתראה בסרטון הבא.